טוב, זה לא רעיון טוב. פשוט כולנו פה בלחץ ואני חייבת להיות מרוכזת. ואם אני אתחבא ולא אזוז כדי שאף אחד לא יראה אותי ואני לא אעשה לך בושות, אז יהיה בסדר? נו, זה לא מצחיק. אני שמעתי צוחק. אבל דיברנו על זה. בדיוק, דיברנו על זה. בשביל מה הייתה כל השיחה על דניאלה, אם בסוף אני רק רוצה להיות איתך ולעזור לך בכל החקירה הזו, ואת... את לא מרשה לי. זה לא שאני לא מרשה. זה שאת לא רוצה. אני רוצה, אבל... אני גם לא מצליח להבין כמה אני צריך עוד לחכות ולמה בדיוק. מה יקרה שיגרום לך לשחרר? לא יודע, טוב. גם אני כבר לא יודע.